שמי אברהם כהנא ממכון המקדש. אני כהן, לא בגלל שבחרו בי בכהן, אלא אבא שלי כהן, וגם הסבא שלי כהן, והסבא רבא שלי כהן, עד אהרון הכהן שהיה הראש וראשון לכל הכהנים שבעם ישראל. כל מי שהוא משבט לוי, ממשפחת אהרון הכהן, הוא נקרא כהן, שהקדוש ברוך הוא בחר אותו כדי שיעבוד ויהיה משרת השם בבית המקדש. לפני כ-30 שנה הוקם המכון, וכל הכלים כמעט מוכנים לבניין בית המקדש השלישי שייבנה. אחרי שבנינו את הכלים, נשאר לנו את העובדים. מי יעבוד בבית המקדש? ואלה הכהנים. אנחנו צריכים להכשיר את הכהנים כדי שיהיו מוכנים לעבודה בבית המקדש. בהתאם לכך, הוקם בית ספר שנקרא נזר הקודש, שתפקידו להכשיר כהנים שיהיו מוכנים ממש לבניין בית המקדש. בהתאם לכך גם כן נעשו תרגולים מעשיים לקראת בית המקדש. יש לנו את עבודת התמיד, ניסוך המים, קורבן פסח, שבועות, שתי הלחם, ביקורים. כל אלה תרגילים שנעשו ונעשים במהלך השנה. כל הכהנים שלמדו בעבודת נזר הקודש באים ומתרגילים את העבודה מחדש. מורים, את המלמדים, את הרבנים שמלמדים לנו את הלכות העבודה. את הרב ישראל אריאל, ראש מכון המקדש, הרב עזריה אריאל, ראש כולל מכון המקדש, הרב יהושע פרידמן, גם מרבני הכולל, שבאים ומדריכים את הכהנים להלכה ולמעשה. השאיפה שלנו, שזה לא רק יסתכם במקום הקטן הזה, ולא רק בקבוצה מצומצמת, אלא שכל הכהנים בעם ישראל, בעולם כולו, יבואו וילמדו את ההלכות כדי שנהיה מוכנים לבית המקדש. מכאן אני קורא לכל הכהנים שיבואו, ילמדו. אנחנו נשתדל בעזרת השם להגיע לכהנים, אבל גם הכהנים ישתפו איתנו פעולה, ילמדו מה שהם צריכים ללמוד, ויהיו שותפים כחלק מעשי מבית ספר כהנים. גם מי שלא כהן, יש לו אפשרות לבוא, לעזור ולתמוך, כי בסופו של דבר הכהנים אמורים לשרת את כל שאר עם ישראל ואת כל העולם כולו.